אבל עכשיו זה בסדר, עכשיו מותר לפי החוק בבלגיה לעשות שחיטה של בהימות. זה מותר. יש כמה בממשלה שרוצים לשנות את החוק. רוצים להגיד שאסור לשחוט לפי השחיטה היהודית. מה שזה יגרום שיהיו משפחות שלא יאכלו בשר, יהיו משפחות שהילדים הקטנים לא יאכלו הבשר, יהיו משפחות שהאימא שצריכה לתת אוכל אל הילד לא יהיה לה בשר. וזו בעיה גדולה, ובייחוד אני לא מבין את הלוגיקה פה. לפעמים אנחנו דואגים וחושבים יותר על בהימות מאשר על בני אדם. כמו למשל, אתה ודאי ששמעת, בלגיה ואירופה נותנת מיליונים כסף לארצות של ערב, לארצות של המזרח התיכון. התברר עכשיו בעיתונות שיותר מ-80% מהכסף הלך לאנשים פרטיים. עכשיו, בבלגיה יש אנשים שאין להם אוכל. בבלגיה יש אנשים שאין להם את הסרוויס של תרופות המינימלי. אני חושב, במקום לשלוח את הכסף למדינות שזה לא הולך לאנשים העניים שם בעזה או במקומות אחרים, אלא לוקחים את זה אנשים שהם למעלה לכסף שלהם, שיש היום הוכחות לאיפה הכסף הלך, ולשכוח מאנשים שחיים בבלגיה, זה כואב הלב.